ההחלטה להיכנס לפוליטיקה הייתה ביום כיפור, שנת 95, כמה שבועות לפני שרבי נרצח, כשהארץ נחלקה בין שני מחנות, ואני בעצם באמצע. מצד ימין היו החברים שלי מהליכוד, תנועת החירות, ביתר, מדברים על כמה הם אוהבים את ארץ ישראל, כמה הסכמי אוסלו לא נוראים, וכמה אסור לתת גרגר מארץ ישראל. בצד שמאל היו החברים שלי מהשמאל, לבשו ג'ינס, טישרט חגיגי, עם כוסות יין לבן ביד, חיכו שיפול עלינו המזרח התיכון החדש, ובעצם הקול שלי שאומר, כן, יש לנו זכות, אבל צריך להגיע להסדר, והמשמעות שלו זה ויתור על חלק כדי לשמר את המדינה היהודית והדמוקרטית, בעצם לא נשמע בשיח. וישבנו כאן ביום כיפור, נפתלי ואני, הילדים היו אז קטנים, הייתי עורך הדין, עסקתי בתחומים שעניינו אותי, עשיתי שינויות של קרקעות, הקמתי יישובים, לא פוליטית, אלא ב... והחלטתי לקפוץ למים האלה, באיזו הבנה שאם אני לא אעשה את זה, אני לא אסלח לעצמי, וזהו, עושים את זה.